עוברים עכשיו לעירית לינור בכיכר הבימה בתל אביב. ערב טוב, עירית. ערב טוב, שי. אנחנו בכיכר הבימה עם האיש שהכיר לי כדורגל ומועדנים של מוזיקה מזרחית, ארי שמאי, ואנחנו מתחילים... לא הכרתי לך גם כמה סופרים וסופרות? לא, זה התחום שלי. זה ברור, זה התחום שלך. אנחנו נמצאים בכיכר הבימה, קרקס ההפגנות הגדול. הפעם, הקש בעץ, יש הפגנה, אבל היא מאחורינו. אני חושבת שזה החבר'ה של ארי, כאלה שלא רוצים לשים מסכות, ושלא... אה, זה אלה? מצוין. אז אם זה ככה, אני מיד בסיום השידור, אני אלך איתם. אל תדאג, חכה, שב פה כמה זמן, ואז הם יגיעו אלינו בעצמם. איזו מגפה, אלוהים. ארי, ארי, לא באתי הנה בשביל שתיתן לי קודם נאומי יורם לס. אנחנו היום סופדים לדיאגו ארמנדו מרדונה, שהלך לעולמו בגיל 60, כלומר, אני לא סופדת, כי זה, אתה יודע, כדורגל. בטרם עת, בטרם עת. דרך אגב, זה שהוא היה כדורגלן, זה לא אומר שלא צריך להצטער. אבל האבל הציבורי המיופייף משעשע אותי. אנשים בפייסבוק, אני עצוב, איך העולם יהיה בלעדיו, וזה, מוחרתיים הם ישכחו אותו. אתה לא מכיר בעובדה שלפעמים באמת כדורגל זה סוג של עלילות גבורה, סמליות לגברים, ושגברים מאוד מושקעים בזה רגשית, ואני מדברת כמי שהלכה איתך למשחק לפני כ-30 שנה. כן, וקיללתי את השופט. קיללת את השופט, היה איזה משחק חשוב שהתנהל במקביל, וחשבתי שנשב ונראה משחק כדורגל, מה שיצא זה שעמדת וקיללת כל המשחק. לא, אבל בעיקר, זה גם נכון, אבל בשביל מה הלכתי כדורגל לא לקלל. אבל מרדונה הוא חלק, סליחה על הקלישאה, מפס הקול של כל מיני ישראלים שראו אותו וגם כאלה שלא ראו אותו. כן. יש גם הרבה אנשים שאומרים שחודורוב היה גדול ובחיים הם לא ראו אותו. Mm-hmm. עכשיו מרדונה באמת היה גדול. אוקיי. דרך אגב, זה שהוא הגיע לגיל 60 זה פלא, כפי שאת יודעת, נכון? כן, יש את הסרטונים הפורסמים שלו כזה עם שקית של קוקאין והוא כזה... לא, ברור. צולל כן, ראש לתוכה. צולל ראש, צולל ראש. ואתה יודע, ישר הפיד הימני שלי. דרך אגב, איך אומרים פיד בעברית? לא יודעת. הזן. אז ההזן הימני שלי, כן, כל הזמן, אנטישמי, שונא ישראל, בוא נעשה לו הנחה. קודם כל ראו אותו, גם יש תמונה שלו מתפלל בכותל עם כיפה, והיו לו המון חברים יהודים. קעקוע של פידל קסטרו. קעקוע של פידל, לא, וגם של צ'ה גווארה. וגם של צ'ה גווארה. ההמונים, אבל בוא ניתן לו את ההנחה שהוא לא היה הוגה דעות גדול. לא. ולגדול בשכונות העוני של דרום אמריקה ולא להיות מעריץ של פידל קסטרו, אתה צריך להיות אחר. תראה, אני מבינה מה אתה אומר, ואני חושבת, אם הוא כדורגלן גדול, אף אחד לא בא לראות אותו בגלל שהוא היה הוגה דעות. אצלי יש מבחן מאוד פשוט ומאוד פרימיטיבי. מי שאמר משהו רע על ישראל, אז נגמר, וכשהוא אמר שהוא פלסטיני וכפייה ואבו מאזן, אני מסכימה איתך, אני לא חושבת שהוא יתעמק בדיוק בהגות פוליטית, אבל מבחינתי, אתה יודע, בחורה צריכים שיהיו לה קריטריונים, וצריכים שיהיו לה קווים אדומים. אז רגע, את גם לא אוהבת את רוג'ר ווטרס יותר. אבל אני, לזכותי יאמר, שלא סבלתי את פינק פלויד עוד לפני שידעתי דבר וחצי דבר. לזכותי יאמר שלא הכרתי אותם. זה עוד יותר טוב. תודה רבה. איפה, איך את יכולה להשוות את פינק פלויד לגשר הירקון? גשר הירקון פה, פינק פלויד פה. תודה. נכון, אתה צודק. נכון, תודה רבה. טוב, תשמע, אנחנו לא לבד כאן, ארי שמאי. נמצאת איתנו חברת הכנסת מיכל קוטלר וונש. וונש זה גדול, זה משאלה בגרמנית, זה שם נהדר. מכחול לבן. שלום, מיכל. שלום, ערב טוב. תשמעי, אני לא רוצה להטריד אותך בפוליטיקה, כי זה נראה לי נורא לא מנומס, אבל בכל זאת יש איזה... אני אשאל אותך, כי זה סתם מעניין אותי, זה הימור, את לא צריכה להיות מחויבת לזה, אם יהיו בחירות או שתהיה רוטציה. סתם כזה, בקטע חברי כזה, או מספרים לך בכלל? אני אגיד ככה. כן. לטובת אזרחי מדינת ישראל, הייתי רוצה שכן תהיה רוטציה. כן. אני חושבת שלצאת עכשיו לבחירות, באמת, בעיצומו של משבר כלכלי, רפואי, בריאותי, חברתי, נפשי, שבו שרויה החברה הישראלית, זה לא הדבר הנכון. אני כן חושבת שצריך לייצר תוכניות ארוכות טווח, לפחות ל-2021, כדי לדעת איך יוצאים או איך מתקדמים מתוך האתגר הגדול הזה, ואנחנו נמצאים באתגר. תראה, אני נורא שמחתי על ממשלת האחדות, באמת. עכשיו זה אכזבה. כמובן, בגלל שכל אחד רוצה שהמחנה שלו ינצח ושהוא יראה לכולם מה זה. וזאת נראתה לי מין פשרה כזאת שזה אחרי 3 מערכות בחירות. זה מה שדמוקרטיה הישראלית החליטה לייצר, וזה נראה לי בריא שיש אכזבה מפה ואכזבה משם. אבל נראה, לא רוצה להשמיץ, נראה שדווקא החבר'ה שלכם, זה נראה שכל הזמן חייבים להראות כמה הם לא אוהבים את זה וכמה השידוך הוא כפוי ו... אתם לא משחקים יפה, זאת אומרת, זה לא נראה שבאמת הלב שלכם שם. אני רוצה לתת לך אולי פרספקטיבה מעט שונה.
אוקיי. אני הסכמתי לחלוטין שצריך היה לייצר, להיכנס לממשלת האחדות הזאת. אני לא יודעת אם את יודעת, אבל אני בעצם הגעתי מתלם של בוגי יעלון. כפי שידוע, יש עתיד תלם החליטה לא להיכנס לממשלת האחדות הזאת, לצערי הרב. אני כן למה החלטת באמת לנטוש את תלם ולהצטרף למיינסטרים הכחול לבן? אני מסברת את זה קצת אחרת. אני לא נטשתי את תלם, אלא תלם, יש עתיד תלם, יותר נכון, נטשה את כחול לבן. זאת אני אגיד לך את התשובה, אני אגיד לך את התשובה, כי חברת הכנסת מיכל קוטלר וונש היא אישה טובה של עשייה, והיא רוצה לעשות, כל הרזומה שלה הוא עשייה, ולכן היא קיבלה את דין התנועה והחליטה להצטרף. וגם את דין המציאות. דייקתי, זאת אומרת, דייקתי. דייקת בחלק אחד של דבריך, ואני ממשיכה גם את מה שאירית אמרה. אני חושבת שאל מול המציאות שנוצרה אחרי שלוש מערכות בחירות, גם אחרי בחירות מספר 2 זה כבר הספיק, אבל אחרי שלוש מערכות בחירות, לא היה מנוס עוד לפני הקורונה, ובטח בבטח בצל הקורונה שעוד לא ידענו מה מביאה איתה, להיכנס. ולא תוקפים אותך בבתי הקפה של רעננה על כך, סליחה שגיליתי את מקום מגורייך. בתי הקפה לא קיימים, אבל שכאילו שבגדת במחנה שלם, שרצה להפיל את הצורר, כפי שקוראים לו לפעמים, בטח לא את, אני בטוח, ונטשת את המחנה. אז גם על זה יש לי מה לומר. קודם כל, אני לא מספיקה להגיע לבתי הקפה, והם גם סגורים. התקפות עליי הם לא בבתי הקפה, הם במקומות אחרים שמוכרים לכם היטב. וכל שורשי המילים האלה, בגד, ערק, שיקר, גנב, בעיניי זה רק שיקוף שכל מה שאני לפחות יצאתי לדרך לשנות בשיח של החברה הישראלית פנימה, מבחינת באמת החוסן החברתי של החברה הישראלית, וגם אחרי שלוש מערכות בחירות שבאמת אנחנו שילמנו עליהם מחיר מבחינה חברתית בתוך החברה הישראלית והשיח שלנו אלה כלפי אלה. תראי, יש טענה, אני לא יודעת מי טוען אותה, אנשים רעים, אני, שכחול לבן היא לא מפלגה אמיתית. זאת אומרת, היא כאילו הוקמה בחופזה, לא קטון שמכאן ומשם. ועכשיו קראנו ידיעה בישראל היום של דניאל רוט, שנדברת אחר כך, שיש איזשהו מהלך לעשות פריימריז בכחול לבן. סיפרו לך על זה משהו? אז קודם כל, הפריימריז בשלב הזה זה פייק ניוז. למה? אבל אני אומר שאני... רק זה חסר לחברת הכנסת וונש פריימריז. היא לא בנויה לזה. לא, היא חמודה מידה. בדיוק. אני אומר משהו על פריימריז או לא פריימריז ובכלל מפלגות, בסדר? וגם על מה שאמרת בהתחלה על כחול לבן. אני חושבת שכחול לבן היא בשורה בפוטנציה של מעין שיקוף של החברה הישראלית על כל המנעד של הדעות, שבעצם מסכימים על הרבה מאוד דברים. זאת אומרת, היא תוצר של שלוש מערכות בחירות. היא גלגול של דש, של מפלגת המרכז, של קדימה, מפלגות שאומרות בואו נפיל את הימין בדרך כלל, ניקח אנשים כאלה מכובדים על הבריאות ועם רקורד מכובד, ונלקט אותם מכאן ומשם, ואז... ונדבר על פוליטיקה חדשה. אני מאתגרת ואני אומרת שאני לא חושבת שימין שמאל כלכלי של פעם רלוונטי היום, וגם לא ימין שמאל בצורה שאנחנו הבננו אותו לפני אוסלו, אחרי אוסלו, זאת אומרת ימין שמאל כזה. אבל הוא כן. אני חושבת שהחברה הישראלית מעידה על כך, ואגב שלוש מערכות בחירות מעידות על כך, והם מסתכלים על המצע של כחול לבן והמצע הערכי של הליכוד, אני יודעת שאין מצע כתוב, אבל המצע הערכי של כחול לבן, בעצם ההבדלים האידיאולוגיים הם מינורים. מה שלא מינורי זה הפרסונליזציה והפוליטיזציה של הרבה מאוד מהנושאים הללו. אבל בסופו של דבר, 80% מהאנשים לפחות מסכימים על 80% מהנושאים לפחות. אבל תראי, אתם הייתם, עכשיו נשרו מכם רוב תלם, יש עתיד. אני לא צופה, אני צופה לזה את גורל קדימה, שבסוף יושב מי, שאול מופז יושב גלמוד בכנסת. את ממש, תדעי לך שאת ממש חוזת עתידות, שאת חוזת. אין ספק אחר, וסליחה חברת הכנסת וון, שמפלגת כחול לבן לא תתקיים עוד 10 שנים. והייתי לארג' איתך. אני אגיד ככה, אני לא מתווכחת על עוד 10 שנים. אני חושבת שכחול לבן היא חלק מתהליך שהחברה הישראלית עוברת אותו. אני חושבת שהיא מאפשרת להתחיל לקיים שיח, הייתי אומרת, שיח חיוני בכל מיני נושאים שנמנענו מלדבר עליהם ב-72 שנות קיומה של מדינת ישראל. כן, אבל איך אפשר מפלגה אחת? הרי, אנחנו צריכים להתחיל לראות את מטלטלנו. רציתי לשאול את חברה כזה ורונש, איך אפשר מצד אחד אופר שלח ומצד שני האוזר, אבל זה בסדר, אני יכול לתת השיח החדש, נו, מכירים את השיח, כן. אבל אותך אנחנו אוהבים, ואנחנו, אני, עוד, זה לא עוד 10 שנים, גם עוד שנתיים, אני בספק. אנחנו נפרוש לפרסומות, תודה שהיית איתנו, ואנחנו נשוב עם עוד פוליטיקה ועוד מלא דברים. חזרנו. עכשיו, ארי, אני רוצה להתוודות פה.
נהוג להגיד שמפלגות שאין בהן פריימריז, הן לא דמוקרטיות, ועושים איזה סוג של סמל מאוד מאוד גדול. עכשיו, פריימריז יכולים באמת להתקיים במוסדות שהם כבר קשישים, בוא נגיד ככה, ושכבר המנגנון עובד, וגם זה לא קשור, מפלגה כמו בן אדם צריך להימדד לפי מעשה. את מתפרצת לדלת פתוחה. באמת? זאת שטות גדולה מאוד להגיד שבמידה ואין פריימריז זה פוגע בדמוקרטיה, להפך. במשטר דמוקרטי אמיתי, טוטלי, לפי דעתי, יש לאפשר גם לרוצח המונים לרוץ. שימי לב מה אני אומר. שימי לב מה אני אומר. והדמוקרטיה נבחנת בבוחר. זכותו של בוחר להצביע למפלגה שאין בה פריימריז. אין בזה שום קשר לדמוקרטיה. כן. הדמוקרטיה בסופו של דבר, היא נמדדת לפי משתמש הקצה שלה, שזה האיש שהולך לקלפי ושם פתק. ושם, ואם אני רוצה לבחור במפלגה שאין בה פריימריז, זכותי. נכון. אם למשל אני חושב שפריימריז זה הזניה של המערכת הפוליטית בארץ, זכותי לבחור במפלגה שאין בה פריימריז. אתה נכון. כי אם באמת אני נבחרים למקום שמיני, לסמך התגבפויות בסמכות וג'ובים, שזה בסדר לתת ג'ובים חלק מהמערכת הפוליטית, פוליטיקה זה ג'ובים. עכשיו תשמע, בעוד אנחנו סקפטיים לגבי הכרחיות או נחיצות או התכנות של פריימריז במפלגת כחול לבן, כתבת ישראל היום, דניאל רוט, היה לה סקופ היום, ויש לך סקופ היום, את טוענת שיש דיבורים. כן, הדיבורים הם, כל, תודה על הרמה הזאת והדיון המעניין הזה. אני אגב חושבת שתומכי טרור למשל אין להם מקום בכנסת ישראל, לא זה לצערי על פי החוק, אבל החוק הוא שגוי, אבל לא משנה. כמעט נפלתי מרוב שהתרגשתי. לדעתי גם אם כהנה יקום היום מהקבר, זכותו לרוץ, אבל בוא נתקדם לענייני ריצות של כחול לבן. תשמעו, כחול לבן זו מפלגה שעל פי הדיון הזה, וכאילו על פי ההגדרות היבשות, היא לא דמוקרטית, כי קובעים גם לא מפלגה. היא על פי הגדרות היא כן מפלגה, אבל הערה במקום, יש בזה משהו. וקרה דבר, בעצם כמה שנים קלות וצעירות מאוד קיימת המפלגה הזאת, שנקבעת על ידי אדם אחד שקובע את הרשימה. או יותר נכון, על ידי יועציו מאחור. אז זהו, הוא מתייעץ בהחלט עם אנשיו שנשלחו הרגע. מי אנשיו? אני יכולה לומר לכם שחילי טרופר הוא האדם הקרוב, חבר הכנסת חילי טרופר הוא האדם הקרוב ביותר לבני גנץ, ואחד האנשים שהיה אחראי על גיוס הרשימה, הוא מאוד מעריך את עמדתו. לא, אבל מי מאחורה שלא מהמערכת הפוליטית? אלה הסודות שאנחנו עוד צריכים לחשוף גם, אבל נתרכז רגע בעניין הזה. לא, כי היו אנשים שאמרו, אתה תיקח את זה ועכשיו אנחנו עושים לך את ניסן קורן, ועכשיו גם אשכנזי נכנס ושקפו על יאיר לפיד מקום שני. אנחנו יודעים שיש אנשים שהם לא בתוך מפלגה. נכון. אז מאיפה בא הרעיון הזה של פריימריז במערכת שיש אנשים שנראה שהם מחוץ למפלגה? בוא נתחיל מהמצב בסקרים של כחול לבן. המצב בסקרים של כחול לבן הוא בחירה. על בני גנץ יש ביקורות מפה עוד להודעה חדשה בציבור, וגם בתוך מפלגתו שלו אנחנו רואים את הקר הזה הולך וקורה, שבעצם נוצרת שם מחנאות. עכשיו, בכחול לבן מנסים להציל את העניינים, כלפי חוץ מציגים לנו כמובן ביטחון רב, אבל בפנים החוסר ביטחון שם הוא משוגע לחלוטין, לאן המפלגה הולכת, מה הולך לקרות איתה, כמובן אחרי שהתפרקה כחול לבן, אז הכוח הגדול נשאר שם ביש עתיד, ולמדו בכחול לבן ממה שקורה ביש עתיד, ואמרו, רגע, לפני שאופר שלח יקום אחרי שמונה, האופר שלח שלנו יקום אחרי שמונה שנים ויגיד, הרי לך יאיר לפיד, אני רוצה להתמודד מולך, בואו נעשה את זה קצת יותר חכם. עכשיו, מה המחשבה בכחול לבן? האופר שלכם של כחול לבן עוד שמונה שנים יכול להיות לא יחיה כבר, אבל בזה... אנחנו גם לא יודעים עדיין... מי הוא גם? אני מנסה לחשוב מי בדיוק, אנחנו לא יכולים לפרסם את אותם אנשים שהם האופר של כחול לבן. אז בתקופה האחרונה ככה התחילה איזושהי דרישה שמגיעה מהשטח של כחול לבן, שהוא שטח גדול, מבוסס ורציני, שאומרת בוא נעשה פריימריז. בסדר, גם לנו כבני אדם, גם לנו כציבור, יש הרבה משאלות לב. מכאן ועד... מי אמור לבחור בפריימריז האלה? מכאן ועד להרים כזה דבר, אז שמעתי, הקשבתי, לא פרסמתי, כי זה בסדר, אנשים זכותם לחשוב דברים. בימים האחרונים קרה דבר מדהים. השטח הזה שהחל לבעבע לקראת הפריימריז, הרצון של הפריימריז לרשימה, לבחירת הרשימה והמיקומים שלה, הצליח להגיע לבחירים במפלגה. שחשבו על זה, ישבו וחשבו וחשבו והחליטו, החליטו שלקראת הבחירות הקרובות הם ילכו ויעשו מעשה, יפנו לבני גנץ ויציעו לו את הנושא של הפריימריז. עכשיו, בניגוד... איזה אגף מכחול לבן. בש"ס יהיו פריימריז לפני שהוא בכחול לבן. בניגוד ליש עתיד, שבא עופר שלח לדוגמה, זו דוגמה מצוינת, ואמר ללפיד בריאיון בערוץ שהוא בכלל לא ידע על זה, אני רוצה להתמודד מולך, כאן, בכחול לבן, עושים את זה אחרת, עושים את זה שונה, אומרים, בואו נציע קודם כל פריימריז על הרשימה.
כלומר על המיקומים של הרשימה, אנחנו טיפה מכירים כן, אבל זה רק פיילוט, זה רק פיילוט, ברור. יפה, אמרת אריה, זה רק פיילוט בשביל להגיע לשלב הבא ולהגיד, הנה, האנשים שלנו בכחול לבן בחרו מקום ראשון. מי אמור לבחור אבל? יש להם מרכז, חברים, זה בדיוק השאלה, מי אמור לבחור? בקיצור, יהיה עכשיו ארגז, איך זה נקרא? מפקד ארגזים גם בכחול לבן? יש איזושהי מחשבה שם לעשות אולי ועידה כזו מיוחדת, אבל שאלתי אותם בנוגע לוועידה המאוד מיוחדת הזו, הלו, הוועידה המיוחדת הזאת זה בסוף אנשים שהם כל כך מיוחדת שלא תקרה. שמי דניאל, לפני שאת הולכת, מה קורה עם הרשימה המשותפת ועם ההתקרבות המעניינת בין חבר הכנסת מנסור עבאס? זה נהדר, זה נהדר. מנסור עבאס הוא נהדר. קודם כל, סחתן לכם ערוץ 20 על מה שעשיתם עם מנסור עבאס. אתמול בראיון הכותרות פשוט מריבות. תשמעו, הרשימה המשותפת, כל הזמן הדיבור שהנה היא מתפרקת, הנה היא מתפרקת, קבלו את האמת, היא לא תתפרק, כי הם לא משנה מה עושה מנסור עבאס, וגם אם יצליחו להדיח אותו או לגרום לו להתקפל, הרשימה הזאת מבינה שהכוח שלה הוא במשותף, הם בנפרד, לא יהיה להם סיכוי, אז יכול להיות שיוציאו אותו טיפה סעיר לזה. אין סיכוי שמנסור עבאס יחבור לאיזה רשימה של חדשה, של מפלגה ערבית אזרחית, שזה דרך אגב אחד מהחלומות הרטובים שלי, להקים מפלגה כזו? לא, שהיא תוקם. ארי, דיברנו קודם עם חברת הכנסת קוטלר וונש, של העניין של האם מפלגת כחול לבן היא מפלגה או לא מפלגה. החלום שלך יישאר בגדר. לכל אחד יש פנטזיה, נבחרת החלומות, מפלגת החלומות. דניאל רוט מישראל היום, תודה רבה לך. תודה רבה לך. עכשיו תראה. האשמתי אותך בגזענות, לא שמת לב. האשמתי אותי בגזענות? כן. איזה כיף זה, נכון. אני כבר מתנצל. אני כבר מתנצל, כן. יש תהליכים מאוד מאוד איטיים שהם קוראים, אני נוטה לקבל את מה שדניאל אומרת, יהיה מאוד קשה להפריד את הגוש הערבי, ואחמד טיבי חזק יותר מחבר הכנסת מנסור עבאס. דוקטור אחמד טיבי. דוקטור, בסוף לא נהיה רופא, אומרים, הוא היה רופא, הוא הציל חיים, לא, יכניס מכות למאבטח. לא, אולי הגיע למאבטח? כן, זה גם יכול להיות, אבל לא מאחמד טיבי. היינו שם, אנחנו לא יודעים. עכשיו, אנחנו עוברים לנושא כאוב ונוראי שבו אני צריכה לסבול את הבליו הקונספירטיביים של חובב כדור הארץ השטוח, שזה ארי שמאי, שמבחינתו הקורונה זו אגדת עם. בשביל זה, ארי, להתגבר עליך. לא, אני לא מכחיש. הבאתי פרופסור אמיתי. אני יודע. פרופסור גיל סיגל, אתה מכיר? עכשיו אני מכיר את פרופסור גיל סיגל. איזו שאלה. קודם כל, זה שיש לו כיפה סרוגה, אני כבר, סליחה על הסטריאוטיפים, אני כבר נותן לו קרדיט שהוא לא שבוי בכל מיני אג'נדות פרוגרסיביות מטורפות, ואני בטוח שהוא יגיד את הדבר הנכון. רק תגיד לי מה אגיד מראש, אני יודע. תשמע, ראש הממשלה הלך לבקר היום, עשה איזה סיור חיסונים, ואז נותנים הבטחות ונותנים השערות על מתי יגיעו לכאן החיסונים. אני מבינה שיש לנו שלושה חיסונים שאנחנו צריכים לדעת אלו מהם ירפא את ארי משגיונותיו. ומה יעשה לנו כולך ירוקה? יש מודרנה, פייזר, ומה עוד? אסטרזניקה. אני בעד אסטרזניקה. ברור שאתה הם החברה הכי רצינית. אז באמת, כמה קרובים החיסונים לשימוש המודיעין? דיברנו על זה כאן שבוע שעבר והסברנו שבעצם החיסון עצמו כבר קיים. כל השאלה הגדולה היא ההפצה שלו אל מול לוח הזמנים המאוד קצר ובעיות לוגיסטיות. אבל נדמה לי הדברים שם נאמרו, אני לא רוצה לחזור. מה שכן מעניין זה לדבר על התיעדוף של החיסונים. תחשבו כרגע, יש לנו חמישה אנשים שצריך לחסן אותם. יש לי קצין בצבא, יש לי מנהל בסופר, יש לי רופא שמטפל בחולים, אמא לארבעה וזקן בן 94. אלו מייצגים אוכלוסיות. עכשיו, יש לי כרגע גל ראשון של חיסונים, אז השכל שיהיה מאחורי התיעדוף של אותם חיסונים, מי מקבל, יוצר מארג מאוד יפה, מארג מאוד יפה בין חברה לבין רפואה ומדע. כן. וזה השיקול. אתה הולך על קטע פילוסופי, יש קטע פילוסופי שקודם למי המתועדף, זה האם אנחנו, נדמה לי שזה סקר, אתה יודע, כלשהו, ש-50% אחוז בערך מתושבי מדינת ישראל בכלל לא מעוניינים להתחסן. הם לא מעוניינים להתחסן בגל הראשון. כלומר, רוב הישראלים לוקחים את הפוזיציה המגינה.
המתגוננת. בואו נראה מה זה יעשה לאחרים, ואז אני נכנס. כי תראו, צריך את האמת. החיסונים הגיעו בכמות שמתגלגלת, אז ממילא לא יהיה לכולם. אז אם ה-50% שלא רוצים, ישבו על הגדר, וה-50% שרוצים לנסוע ללובר, ורוצים לנסוע לכדורגל באנגליה וכולי, אז בשלב הזה הם אלה שיהיו ראשונים. טיפחתי תדמית, ראית? הפרופסור אמר ללובר, ואז לכדורגל מאנגליה, ומסתכל עליי, אבל אתה צודק, בכדורגל באנגליה הייתי, ובלובר לא הייתי אף פעם. קופות החולים עשו תיעדוף רק לאחרונה עם חיסוני השפעת. זימנו קודם אנשים בקבוצות סיכון ואנשים מעל גיל מסוים, ורק אחר כך, בגלל שהגיע אני רוצה לחדד את השאלה. רגע, אז אולי אותו דבר, מה שעבד על חיסוני השפעת, יעבוד גם על חיסוני הקורונה, שאני חושבת שמידת היעילות שלהם היא בערך, אתה יודע, בשנים טובות. חיסון הקורונה הוא בערך משהו 70%, כמו חיסון לשפעת בשנים טובות, לא? יפה. אז זאת אנלוגיה, שאם זה לא היה קורונה, הייתי מחבק אותך עליה. כן. אבל, ויש פה טריק. ומה הטריק? פעם אחת אתה אומר, מי נמצא בסיכון לחלות במחלה? מצד שני, אתה אומר, מי הוא בסיכון להדביק כמה שיותר אנשים? וזאת הייתה השאלה שרציתי לשאול, כי אני חושב צעד אחד קדימה. השתלטתי עליו. הרי סביר, הכי נכון, זה לא מי שהכי ייפגע או מי שהכי חשוב, אלא מי שאמור להיות גורם הפצה, מי שנפגש עם יותר אנשים. ואז אני צריך לקבל את החיסון ראשון, ודאי, זה מה שכיוונתי אליו. ודווקא בקורונה, יושבים כרגע למדוכה הזו, כי בעצם כנראה, הקטגוריות של קבוצות היא לא מספיק חכמה. מה שצריך לעשות זה לרדת לרזולוציה של אוקיי, עכשיו נגיד תינוקות. בשפעת למשל, בשפעת למשל, הם בסיכון אדיר למות מתחת גיל שנתיים. בקורונה, זירו. אז עכשיו אוקיי, אז אנחנו קטנים הבנו שהם לא יהיו בצד של לגן עליהם, אלא בצד שהם לא ידביקו הלאה. הם מדביקים? כנראה שלא. אותם נשאיר כרגע בצד, להבדיל משפעת. ואז אנחנו נבחן את המערכות החברתיות. יש מודל פנטסטי שפותח בארצות הברית שסופר לכל אדם את מספרי האינטראקציות שלו, ועד כמה הוא הופך להיות דומיננטי, אבל אינטראקציות לא רק בקטע של להדביק, ועד כמה הוא חשוב לחברה. למשל, מי חשוב יותר? האם השוטר שיושב כרגע... כן, אבל הוא יפה כי הוא בעצם מפצח אותנו יותר מאשר הסטריאוטיפים של אשכנזי, גבוה, חרדי, רופא, אלא... מה אני מתפקד בחברה? אני, כאינדיבידואל. ועל סמך המודל הזה, היה תיעדוף. אני רק חושב איזה בעיות מוסריות היו יכולות להתעורר אם באמת הקורונה הייתה כל כך מסוכנת, את מבינה? הזמן שבו... מחלה עם 0.4% תמותה, מחלה שנפגעים בה בעיקר אנשים. אני מת אולי פעם תראיינית אימא שלי, בת 89, יוצאת בלי מסכה, אומרת, תעזבו אותנו. מותר לנו, הכל בסדר. מותר לכם, הכל בסדר. חוץ מזה, אני חושב שהפרופסור מסכים איתי. הפרופסור... הרי אם הקורונה... ארי, אתה לא מחובר לחיים. אתה בבועה שלך, ולכן אתה לא יודע שאנחנו צריכים לצאת לפרסומות. בוודאי, אמרו לך באוזניה. תודה לפרופסור גיל סיגל. תודה, פרופסור. נעים מאוד, תודה רבה, חבר'ה. היום התוכנית שלנו אליטיסטית במיוחד. יש לנו שני פרופסורים. התחלנו עם פרופסור גיל סיגל לפילוסופיה, ועכשיו יש לנו פרופסור אמיתי מהמחלקה לכימיה באוניברסיטת בן גוריון, פרופסור יונתן דובי, הוא מישהו שיש לו רעיונות קצת שונים על ענייני האקלים. שלום לפרופסור שלום, דובי. שלום, ערב טוב. הוא איש גיבור במיוחד. מדוע? אני אגיד לך למה, אני גם חבר של הפרופסור בפייסבוק, ואני אגיד משהו מקדים. איש כזה עם דעות כאלה יכול להיות פרופסור רק במחלקה לכימיה או לפיזיקה או לאסטרו, לא יודע מה. שום פקולטה למדעי החברה לא הייתה נותנת לו גם לכתוב תואר שני. עכשיו, הוא אחד מהנלחמים הגדולים ביותר במיתוס האקלימי. את מכירה את כל המשוגעים האלה שאומרים שאם לא נעשה א', ב', ג', מחר העולם ייכחד, והוא סופג על זה לפי דעתי, בלי לדעת, לא מעט רפש מחבריו. עכשיו תשמע, הולכת המשטר החדש בארצות הברית, כבר הודיעו שהם הולכים להחזיר, לקיים את אמנת פריז. להצטרף, לחזור לאמנת פריז. ושזה... יהיה להם בהצלחה עם זה. כן. כן, ואנחנו יודעים על כל מיני רעיונות לאנרגיות מתחדשות ואנרגיית שמש. אולי תסביר לנו כל האנרגיות הירקות האלה, מה עובד ומה לא עובד, ואיזה צורת אנרגיה הכי עדיפה לדעתך. אוקיי, אז קודם כל צריך להתחיל מנקודת המוצא הבסיסית היא, שהיא שאנחנו חייבים אנרגיה. אנחנו חייבים אנרגיה כדי לקיים את אורח החיים שלנו, וכששואלים אותי על זה, אני תמיד מנסה להבהיר את הנקודה, זה לא איזה פינוק
שאנחנו מתהדרים בו. זה כל התשתית של העולם המערבי כמו שאנחנו מכירים אותו, מבוססת על אנרגיה. זה האוכל שאנחנו אוכלים, והמים שאנחנו שותים, בוודאי בארץ, שחלקם הגדול מאוד מוטפל, וזה בתי החולים שלנו, וזה האור שלנו. אבל גם אוויר נקי, מים נקיים. יפה. עכשיו השאלה... כל מיני אפקטים גלובליים כאלה שאולי... נכון, אז עכשיו, אחרי שהסכמנו על נקודת המוצא, צריך להבין מה אפשר ומה אי אפשר לעשות. וכשמסתכלים על הנתונים, מסתבר, ויותר ויותר אנשים בעולם מבינים את זה ותומכים בזה, שאם אנחנו רוצים להקטין את טביעת הרגל של האדם על הסביבה, ולשפר את הסביבה שלנו, ולא להרוס אותה, אנחנו צריכים אנרגיה שהיא כמה שיותר מרוכזת, שצפיפות האנרגיה היא גבוהה. עכשיו, אז יש שבשבות? אז פחם וגז הם נהדרים מהבחינה הזאת, זה אנרגיה מאוד מאוד מרוכזת, שתמונה בקשרי הפחמן של החומרים האלה, אבל הם פולטים לאוויר מזהמים, וכל מיני דברים שלא נעים לנו לנשום אותם. לעומת זאת, אנרגיה גרעינית שעליה... אוי, מה, איך אתה יכול? הנה, אנרגיה גרעינית. מה, אתה רוצה שיוולדו פה אנשים מומים? אנרגיה גרעינית מתבססת על זה שאנחנו מפרקים אטומים, וכמות האנרגיה שתמונה בזה היא אדירה. רק לשם הדגמה, חבית אחת של דלק גרעיני זה כמו 10 מיליון חביות פחם. אבל היא מעוררת הרבה מאוד התנגדות האנרגיה הגרעינית. אני ראיתי איזה סרט על ביל גייטס שמנסה... הוא תומך נלהב, תומך נלהב. הוא גילה, בדק את כל השיטות הירוקות לזה, ואז גילה שאפשר לעשות קורים גרעיניים קטנים, זולים, לא מזהמים. עובדים על זה עכשיו בכל העולם, נכון? אבל ראו גם בסרט איך הוא נתקל בהתנגדות רגשית עצומה. התנגדות רגשית, ועלית על הנקודה המדויקת הזאת, התנגדות רגשית, שאין לה שום מסד בנתונים ובהנדסה ובטכנולוגיה ובמדע שאנחנו מכירים. אבל רגע, היא לא התנגדות, התנגדות יותר פופוליסטית מאשר רגשית. הרי יושבים בממשלות העולם אנשים שרוצים לחסוך כסף, אולי מפחדים מהבוחרים מאחורה שיגידו, נכון? הוא עשה לו קור גרעיני. אני זוכרת הפגנת מליד קורים גרעיניים באנגליה, אני חושבת בגרמניה. ואנשים מסרבים להבין שהאנרגיה גרעינית פר קילוואט שעה, שזה המדד האמיתי, היא האנרגיה הבטוחה ביותר שיש לאנושות. אבל הבטוחה ביותר שיש לאנושות, זה פשוט מספר שיודעים אותו. אז יש אנשים שהם עובדים בלקדם את האנרגיה הגרעינית? כן, כן, יש הרבה אנשים שעובדים. חברות, בוודאי שיש להם. חברות, יש גם גופים פרטיים היום. אנחנו הקמנו בארץ את הפורום לרציונליות סביבתית, שמאגד סביבו קבוצה של מדענים ואנשי טכנולוגיה ואנשי ידע, שמנסים לקדם גם דרך הסברה וגם דרך חינוך. מאשימים אתכם, פרופסור, דרך אגב, שאתם שליחים של חברות וגורמים אינטרסנטיים. אותי אישית תמיד מאשימים. כן, הבנתי, כן. תמיד מאשימים צד אחד. אין לזה שום שחר. אני, העבודה שלי... אין לך מניות באיזה קורגרינית. לא, אין לי מניות בשום דבר. אז בוא, אני אתן איזה שני מיתוסים או לא דעות בקשר לאנרגיה גרעינית. א', שאתה לא יכול להיפטר מהפסולת הגרעינית, שהיא רדיואקטיבית ותרעיל את הכל. איך נפטרים מזה? אז ככה, הפסולת הגרעינית היא בעיה קטנה מאוד, משתי סיבות, או מכמה סיבות. קודם כל, חלקה גדול ניתן למחזור. אוקיי. עכשיו, היום מפתחים טכנולוגיות שיוכלו, שיהיה אפשר למחזר גם את השארית הקטנה שנותרה. אוקיי, וצ'רנוביל ופוקושימה? רגע, שנייה, לפני זה. עדיין אנחנו בפסולת הגרעינית. הדבר השני, הפסולת הגרעינית היא הפסולת היחידה של מקור חשמל שאפשר לאגור אותו. פסולת גרעינית, פסולת סליחה של פחם, שופכים לים. פסולת גרעינית אתה אוגר אותו, שם אותו בחביות, שולח אותו למקום שאין שם אנשים, אתה יכול במגרש פוטבול, לא גדול, לאגור לגובה, כמות החשמל לכל השנים. אבל מפחדים בטח מהתאונה היחידה שתקרה, וגם הפוליטיקאים מפחדים, כי הם מפחדים מוועדות חקירה. אז ככה, צ'רנוביל, ואני מניח שראיתם את הסדרה. מה פתאום? התקלה שם הייתה בקור שכבר לא בונים כמו. לא בונים כמו, אין קורים כאלה, והתקלה שם הייתה קשורה להנדסה של הקור, ובעיקר לתחזוקה הסובייטית שלו. טוב, ארי, אנחנו... אנחנו חייבים לסיים? לא. כן. לא. הייתי יכולה לדבר איתך שעה. אז אני אגיד, פוקושימה, זה אם כבר הוכחה
לזה שזאת האנרגיה הבטוחה ביותר שיש. רעידת אדמה, אסון נורא, ואף אחד לא מת מזה. טוב, אני בעד כור גרעיני. פרופסור דובי שכנע אותי. יש לנו סיכוי במאבק מול מיתוס האקלים? יש שיפור בשנים האחרונות, כן? מפני שאת המציאות ההנדסית מדעית אי אפשר לנצח בעזרת פרופוגנדה. ואז יהיה גם אנרגיה זולה, זמינה, בטוחה, נקייה. וניפטר מכל התחנות רוח האיומות האלה בגלבוע ומהעין של סאורון בנגב. אבל הן נורא רומנטיות, הן לא מתפקדות. אנחנו תודה רבה, פרופסור דובי. באיזה גיל פרופסור היום בארץ? בגילו גמרתי תואר ראשון. גבר מצווה. אנחנו נעבור עכשיו לפרסומות. כמו שאתם רואים, איך שריקלין לא כאן, כבר עולה הרמה. היו לנו שני פרופסורים, שני עורכי דין, והנה עכשיו השלישי. שלום לעורך דין אבי כהן. שלומי. באת היום בחולצה שחורה לבית המשפט? כן, אלה בגדיי היום בבית המשפט. מדוע? מחאה שקטה, וגם רועשת אולי, על הכתבות בידיעות האחרונות בעמוד הראשון. ראינו שופטים שתמונותיהם מתנוססות בעמוד הראשון. לפני שהתחלתי לקרוא את הכתבה, חשבתי אולי חטו בדבר מה. אולי יעשו איזושהי עבירה חלילה. ואז נחשפתי לכתבה שהייתה מאוד מגמתית, מאוד מצערת לדעתי, כיוון שכולנו בעד מערכת שיפוט שהיא תהיה מערכת חופשית, שכל שופט יוכל לקבל החלטות לגופן של עניין ולמקרה אינדיבידואלי. השופטים שם הוצגו כמי שמרחמים על אכזרים, על גברים מכים, פדופילים. הוצגו כחובבי פדופילים, שוטרים שאנחנו הסנגורים דרך אגב די אוהבים, שניים מהם. שוטרים או שופטים? שופטים, שופטים, סליחה. ואני חייב להגיד, אבי כהן, ברכות על היוזמה, הוא גם כתב טור בפוסט הנגד, אבל אני רוצה לשאול שאלה אחרת ואולי לסבך אותך. שתי שאלות. דבר ראשון, האם נכון שאתה בעד החולצות השחורות, פשוט כי זה גורם לך לרזות? על השאלה הזאת, זה בטוח. זו הסיבה העיקרית. והופ ירדה הרמה. והופ, ברור, יש גם צופים אחרים. והשאלה השנייה שלי אליך, ופה אני אנסה לאתגר אותך, לדעתי, מה שיותר גרוע מהכתבה זה התגובה של כבוד הנשיאה אסתר חיות שהייתה שופטים יכולים לשגות. בכך היא נתנה לפי דעתי רוח גבית לאג'נדה, כמה אני שונא את המילה הזאת, נגד השופטים. תראה ארי, גם השופטים בבית המשפט העליון עלולים לשגות. נכון. וגם הם שוגים, וכולנו בני אדם. והדרך המשפטית שכל שופט יוכל לקבל החלטה באופן עצמאי... זה ברור, אז אתה מצטרף אליי לביקורת על דבריה של הנשיאה חיות? אנחנו צריכים להיות... אנחנו צריכים להיות זהירים בכבודה כמובן. ויחד עם זאת, דווקא הפסיקה של בית המשפט העליון אומרת שכל מקרה הוא לגופו. וששופט יש לו שיקול דעת, והוא יכול לשחרר ממעצר בתיקים חמורים מאוד, ואמור להשאיר במעצר רק שאין ברירה. ואתם יודעים לא פחות ממני שחלק גדול מהאנשים שנעצרים בכלל לא מוגש נגדם כתב אישום. אנחנו נחשפים למקרים שאנשים עצורים ימים ושבועות וחודשים ולאחר מכן מזוקים במשפט, אמנם מעטים מדי לצערנו, אבל עדיין בהחלט כל מקרה הוא לגופו, והעצמאות השיפוטית היא חשובה מכל. אתה מרגיש ביקורת... גם עוול לשופטים הללו? עוול גדול מאוד לשופטים נהדרים. אלה השופטים היותר טובים במערכת. כן, ודאי. עם המון מזג שיפוטי, עם המון סבלנות, שפועלים על פי חוק, על פי פסיקה, רגישים לכל מקרה לגופו. אתה לא מרוצה מפסק הדין שלהם, תגיש ערעור. אתה לא מרוצה מההחלטה שלהם, תגיש ערעור. אבל לשים אותם כאות קלון בעמוד הראשון, כאילו שחטו או עשו דבר, זה דבר אני חושב שיצר... למה לשכת עורכי הדין הצטרפה למאבק, ידידנו אבי חימי למשל? אני לא ראיתי כל כך תגובות של הלשכה לצערי, ואני מופתע או מאוכזב מזה. הם צריכים, אתה יודע, לחשוב עליו. כן, כן. עורך דין אבי כהן, תודה רבה לך. בהצלחה בתיק של 512, הוא עורך דין רציני מאוד. אני לרגע לא חשבתי אחר. תודה רבה. כן. תמיד מדברים על זה שצריך להיזהר בכבודם של שופטים, והנה אתה לוקח חמישה שופטים, אתה שם זה שחרר פדופיל, זה שחרר גבר אלים וזה, והנה אנחנו, מה זה אם לא איזה סוג של איום מרומז? אנחנו חיים בעולם ה-PC שבו ה... אג'נדה, עוד פעם אני אגיד, הפרוגרסיבית, אין לה דין ואין לה דיין, וכללי המוסר לא חלים עליה. מה שהם דורשים מאחד, הם לא מקיימים כלפי עצמם. למה אתה חושב היה המסע הזה כדי להציג את השופטים הרעים רעים האלה שהם נחמדים יותר מדי לפושעים איומים? למה היה המסע? המסע כמובן, שימי לב. כשאוסנת מרק אמרה, והיא דיברה שטות, שהיא מתנגדת למינויו של סופט כי אם הוא יעז לזכות פעם פלסטיני, כולם ירדו עליו בצדק. אבל כשהם אומרים, אנחנו מתנגדים לשופטים האלה כי הם יעזו לזכות גבר או לגזור את דינו לו באופן חמור שהם ציפו, אז מותר לומר את זה. זה כל העניין. אבל עכשיו תעזבי אותי ממשפטים. יש פה את בחורה יפה,
חני ריץ', למה התחפשת, חני? לא, לא. בסדר. חני ריץ' היא בלוגרית אופנה. נכון, נהי מאוד. בשבוע שעבר היו שתי נשים מקומי, בשבוע שעבר זה, השבוע מקומי אורי, מהמאחז קומי אורי, שהופיעו בתוכנית טלוויזיה בענייני מאחזות והתנחלים, והיה להם כיסוי ראש מאוד מאוד דרמטי, זאת אומרת, הרבה בד, מאוד מוגבה, וכמובן זכו לעניין רב על מה זה הדבר הזה, אז אנחנו הזמנו אותך שתספרי לנו על אופנת כיסויי הראש הדרמטיים. טוב, אז קודם כל אני רוצה להגיד שכל דבר חדש שאנחנו נראה, לפעמים אנשים יכולים לקחת אותו כדבר מצחיק. בוודאי. אז זה משהו שמאוד מקובל במלא מקומות, וזה משהו שלפי המקום שאתה נמצא, כאילו ככה אתה גם מתלבש. הכיסוי הראש שלך, המרהיב באפריקאי, איפה הוא מקובל למשל? בציבור, בכל מיני מקומות. לא, זה דתיות עירוניות. כן, לעירוניות, ביישובים, כל מיני מקומות. לא, אני נוסע להסתכל על זה, אני לא מבין את הקונסטרוקציה הזאת. כן, זה מאוד יפה, יש הרבה מעצבות של משפחות. לא, זה מאוד יפה, איפה רוכשים את זה, כאילו? אצל מעצבות באינטרנט, זה של נול, סטודיו נול. כמה מטר בד יש בדבר הזה? 2 מטר. וזה משהו שאת צריכה כמו... כמה כאלו יש לך בארון? תודי שזה שאלה יפה. אני רוצה לדעת איך מקיימים את הקונסטרוקציה הזאת, אם יש משהו שנותן לנפח. כן. הבאת את הדברים. איזה יופי, אני יכול לחבוש אחד? יש כאן בובון שכולם משתמשות בו, זה הבובון של אודולה. בובון? שהוא הכי טוב, ככה קוראים לזה בובון, שזה סוג של ספוג מצופה בכתיפה, כדי למנוע החלקה ולא ייפול. בעבר בנות היו שמות כמה מטפחות ביחד כדי ליצור את הנפח שראיתם אצל הבנות של קומי אורי. במה שמים את זה? אבל היום פשוט שמים את זה ככה על הראש, בואו אני אראה לכם. כן. ככה על הראש. ומלפפים, ומעל זה שמים את המטפחת, וככה זה נוצר הדבר... רגע, הכובע היפה הזה שיש לך על הראש, את צריכה גם לקפל אותו ככה, או שהוא בא ככה בלתי? כן, אני אראה לך. זהו, איך עושים דבר כזה? זה הרבה יותר מסובך ונקשור עניבה. מטפחת, זה בעצם כל מעצבת טיפה בגדלים שונים, אבל זה בערך 2 מטר על חצי, משהו כזה. כן. וזהו, ואתה צריך ללמוד את... אז את צריכה להרכיב את הבובון. נכון, אז הרבה נשים שמתחתנות הולכות לסדנאות קשירה, זה משהו שממש... סדנאות קשירה לא נשמע משהו, אבל... סליחה, עירית, אתה אמרת שאני מוריד את התוכנית. אני רואה שזה הנושא שאתה הכי אוהב. ערוץ המורשת. מה טווח המחירים של הדבר? של אשמת ישראל, סליחה. לא, זה יפה, אני רוצה לדעת. זה מאוד... בין לבין, נו. תלוי, זה כמו בגד. זה ממש כמו בגד. לפעמים אני יכולה לחג לקנות מטפחת במקום סמלה, ומטפחת שיכולה לעלות מחירים מאוד מאוד... 500 יכולה לעלות, 1,000 שקל יכולה לעלות, לא? נגיד 300, זה ממש יקר. כאילו, המחירים זה בין מטפחות מעוצבות, בין 100 ל-250. זה המחירים, אבל זה משהו שזה קטר. זה קטר וזה זכות, ולפעמים שאני יכולה הולכת עם כובע בחורף, אני מתבאסת שהולכת עם כובע ולא עם מטפחת. כאילו זה הרבה יותר יפה. אבל תראי, אני שקשת נופלת לי עם הראש, ושבתקופת הבנדנה, כשאימא שלך הייתה ילדה קטנה מאוד, אז גם הבנדנה הייתה מחליקה לי. זה מחוזק בסיכות, בדבק מגע, באפוקסי. בעיקרון הסרט מונע החלקה הזה, הוא עושה את העבודה. אתה שם את זה, צריך לדעת איך לשים את השיער מתחת, זה גם משהו שלומדים בקורס, כאילו זה... זה ממש תחום, בנות עובדות בזה, גם אני עושים סדנאות, זה ממש ממש מעניין. איזה כיף לגברים, שרית השתיים אל ככה, וגמרנו, את מבינה? כן. כי חשבתי שאולי אני אוכל לעשות הבחנה של כיסויי ראש, כי את יש הבחנת כיפות, אנחנו יודעים. נכון, אני רוצה להראה לך, תגידי. לדעתי אנחנו כבר צריכים לשלוח אותך הביתה, כי אנחנו צריכים להגיע לפרשת השבוע, אני חושב. אז תודה רבה, חני ריץ'. תודה רבה לך. בהצלחה עם הקונסטרוקציה הזאת, וזה באמת נורא יפה. כן. טוב, אנחנו פרשת השבוע עכשיו? אם אנחנו פרשת השבוע, כן, למה לא? אתה יודע מהי פרשת השבוע עכשיו? אני לא יודע, אבל עוד מעט אני יודע. אבל דרך אגב, טוב שתשאירי פה את הגברת ריץ', לפחות שמישהו יבין בזה. נכון, אנחנו בפרשת יצא. בפרשת יצא יש גם את סולם יעקב המפורסם, ויש כמובן את סיפור האהבה הגדול והמשולש של יעקב לאב ורחל. עכשיו, יעקב, שרק לפני כמה פרקים, גנב את בחורתו של אחיו עשיו, באישורה של אמו, רבקה, מגיע לבית לבן, ושם הוא נתקל ברמאי גדול לא פחות ממנו, לבן. עכשיו, אנחנו שואלים את עצמנו באמת למה כל הסגה העצובה הזאת, הוא מאוהב ברחל, זה ברור לחלוטין, ולבן נותן לו את לאה. אז אני קוראת את זה קודם כל, כמו שאתה תחמנת את אבא שלך, כן. עכשיו אתה תתוחמן בעצמך. הבנתי.
אבל יש פה עוד משהו. אנחנו רואים כל התורה רצופה בבנים מועדפים ובבנים דחויים, ויש את האישה המועדפת ואת האישה הלא מועדפת, ויעקב, שהוא הבן המועדף, מקבל את האישה הלא מועדפת, כן. והיא זו שיוללת לו בנים, והתורה מאוד מקבלת את יעקב, את הברית בינו לבין אלוהים עם סולם יעקב, למרות פגמיו, למרות תחמנותו, למרות איך שהוא הולך להיענש בתחמנות אחרת, הוא אבי האומה. ומי הבן שלו שכולנו נקרא על שמו? לא יוסף בין התפנוקים ובין הזה, אלא יהודה, משהו כזה מהאמצע, ואתה רואה שהעדפות יכולות להיות במשפחה ובין גברים לבין נשותיהם בתקופה ההיא. אלוהים בסופו של דבר בוחר גם אנשים פגומים למלא תפקיד חשוב, ולא אכפת לו אם אמא שלהם אהבה יותר מה שאהבה את אח שלהם. אלוהים יש לו את הבחירות שלו, והוא בוחר אנשים שמתאימים לתפקיד שלהם, והתנך לא משקר אף פעם. גם לאבות האומה יש פגמים, והם מוצגים כפי שהם. היהדות היא דת אנושית. היהדות היא דת אנושית, נכון, רואה את בגמי האנושות, בניגוד לנצרות דרך אגב. תראה, אתה רואה אפילו במיתולוגיה היוונית, או דתות אחרות, לגיבורים יש כוחות על, יש כל מיני דברים כאלה. פה לא, אצלנו לא. אצלנו לא. זה אנשים, ואנשים שיש להם תפקיד, ויעקב הוא אחד האנשים שעל כל פגמיו, אתה אומר, כן, היה לו תפקיד, וגם לתחמנות שלו הייתה תפקיד. וגם לזה שלבן קפה עליו את הבת הלא נכונה. יפה מאוד. עכשיו, כי היא ילדת יהודה. אם הייתי ספרדי, הייתי אומר לך חזק וברוך, או חזק וברוכה. לאשכנזים אומרים, איש כוח, לא יודע, איש כוח, נכון? איש כוח, איש כוח, בדיוק. איש כוח, ארי, שהיית איתי. החזק וברוך. והורדת את הרמה. בשמחה, איזה שאלה, ברור. ותודה לכם שהיית איתנו. אפילו פחות מריקלין. לא, אתה הכי מוריד רמה. תודה רבה. תודה רבה, כן. ותודה רבה לכם, ואנחנו עוברים לאראל סגל ולבועז גולן. שלום לכם באולפן. שלום, שלום. הסיפור המרכזי, גדי נס ואני, אבל זה בגלל שגנבת לי את ארי שמה, אז אנחנו נתחשבן אחר כך, אל תדאגי. אנחנו מזל הקרב, רושמים הכל. אני מכירה אותו לפני שאתה נולדת. אני לא בטוח. לא בטוח. דבר על זה.